פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת פנחס, עוסקת הפרשה בתחילתה בשכר ששילם הקדוש ברוך הוא לפנחס על הריגתו של זמרי בן סלו, כפי שקראנו בסוף הפרשה הקודמת, פרשת בלק. פותחת הפרשה: פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנו את קינתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוקיו, ויכפר על בני ישראל. יש כאן שני סוגי שכר. הראשון, הנני נותן לו את בריתי שלום, זה השכר הראשון, והשכר השני, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם. אנחנו נעמוד על שני סוגי השכר האלה, ננסה לבאר אותם כפי שרבותינו עומדים בהם, וננסה להבין מאמר חז"ל בעניין הזה. רש"י כותב: ברית כהונת עולם, אף על פי שכבר ניתנה כהונה לזרעו של אהרון, אז מה החידוש שנותנים לו ברית כהונת עולם? הרי אבא שלו היה כהן. אומר רש"י: לא ניתנה אלא לאהרון ולבניו שנמשכו עמו, ולתולדותיהם שיולידו אחריהם מושחתם. מה שניתן, אהרון הכהן, הבנים שלו נמשכו בזמן חנוכת המשכן, אז כל הילדים שנולדו לו אחרי שהם נמשכו הם כהנים. אבל הבנים שנולדו אחרי שהם נמשכו, לפני שהם נמשכו, אלה לא קיבלו את הכהונה. אבל פנחס שנולד קודם לכן ולא נמשך, אומר רש"י, לא בא לכלל כהונה. וכן שנינו בזבחים, לא נתכהן פנחס עד שהרגו לזמרי. פנחס, תכף נראה מה שאומר הספתי חכמים, היה קטן, אז למילא הוא לא נמשך בשעה שאהרון ובניו נמשכו, והוא לא נמשך גם לאחר מכן, כי אחר מכן כבר לא נמשכו, רק בזמן שהמשכן נמשך, לאחר מכן לא משכו, אז לכן פנחס לא נמשך. כותב הספתי חכמים בשם הגורריה: ואם תאמר למה לא נמשך פנחס כמו שנמשכו אהרון ובניו, ויש לתרץ שאין מושכים קטן, ופנחס באותו זמן קטן היה כשנמשכו אהרון ובניו, ולפיכך לא שייך למשוך אותו, וכשנעשה גדול לא שייך למשוך אותו, ולא נמשכו אהרון ובניו אלא כשנמשך המשכן, אבל למשוך אחר כך לא ייתכן. הספתי חכמים בשם המהר"ל בגור אריה. מוסיף הספתי חכמים עוד נקודה אחת, אבל יותר נראה: כיוון שגלוי וידוע היה לפניו והתעלה, שיזכה בה בזכות עצמו. הקדוש ברוך הוא ידע שפנחס יזכה בכהונה מצד עצמו, לא בגלל שולשלת היוחסין של אבא שלו, אלא בגלל המעשה הזה של זמרי בן סלו, וזכה בזה במעשה הגדול הזה שעשה, לא רצה למשוך אותו, כדי שלא יהיה נראה שזכה בה מחמת שעזרו של אהרון, אלא שידע שזו זכייה פרטית, הזכייה הפרטית שהוא זכה בגלל המעשה שהוא הרג את זמרי בן סלו. אז מה הוא קיבל? הוא קיבל שני סוגי שכר. האחד הוא: הנני נותן לו את בריתי שלום, והשני: והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם. כותב האבן עזרא: ברית כהונת עולם, דע לך שכל הכהנים הגדולים שהיו בבית המקדש הראשון, השני ובמשכן שילה, כולם היו צאצאים של פנחס. זאת אומרת שאם יש כהן גדול, הכהן גדול בא מצאצאיו של פנחס. ותוספות במסכת זבחים דף קא עמוד ב, דיבור המתחיל ואידך, כותב: ובספרי למדנו את זה מהמילה שלום, שין זה 300, ועוד יש 80 שהיו בבית ראשון והיה 300 בבית שני. זה הרי גמורה מפורשת במסכת יומה, אומרת הגמורה שבבית שני היו 300 כהנים גדולים, מתוכם 4 כהנים גדולים שמלכו 141 שנים. סובר הספרי שבבית ראשון היו 80 כהנים, על אף שהגמורה במסכת יומה סוברת לא ככה, סוברת שהיו רק 18 כהנים, אבל הספרי מבין שהיה 80 כהנים בבית ראשון ו-300 בבית שני, וזהו דורש את זה: הנני נותן לו את בריתי שלום. שלום, יש וו קטיעה, יש שם וו קטועה, זה נראה כמו וו שלים, שלים בגימטריה 380. אז אם ככה, 380 כהנים גדולים היו כולם מצאצאיו של פנחס. ראיתי רעיון מאוד יפה בספר דרשות בית ישי, הוא מביא בשם השם משמואל שאמר בשם אביו, בעל האבני נזר. כדי להבין למה הוא מתכוון צריכים להקדים הקדמה קצרה. בפרשת אמור עוסקת התורה למי מותר כהן להיטמא. כהן אסור לו להיטמא לאף אחד חוץ משבעת הקרובים
שהתורה מתירה לו להתאמה. בעצם היה אסור לו להתאמה גם לא לשיבת הקרובים. זה היתר מיוחד שהקדוש ברוך הוא נותן לכהן להתאמה לקרובים שלו. מה ההיתר המיוחד? כותב כאן החינוך במצווה ריש סמך ג' וראוי באמת למשרתי השם להתרחק ממנו, הכוונה להתרחק מענייני הטומאה, זולתי הקרובים שהותר להם. היה היתר מיוחד לאפשר לכהן להתאמה. כהן נמצא במעמד כזה שאסור לו להתאמה, הקדוש ברוך הוא התיר לו להתאמה. למה? כי התורה כל דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, כותב החינוך, ולא רצתה התורה לצערם כל כך, כי יחם לבבם על הקרוב המת שלא יוכלו להתקרב אליו תוך האוהל אשר הוא בתוכו, ולשפוך את רוחם ולהשביע נפשיו ובכי עליו. הוא רוצה לבכות על הקרוב משפחה שלו שנפטר, אז איך תימנע ממנו לאפשר לו להיכנס לתוך האוהל שבו נמצא הנפטר? והיות ואתה תמנע ממנו את זה, אתה מונע את הדרכי שלום שיש בתורה. התורה היא דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. אז הקדוש ברוך הוא התיר לכהנים להתאמה לשיבת הקרובים כדי שיהיה אפשר להיפרד מתוך שיבת הקרובים. עד כאן דברי החינוך במצווה ריש סמך ג'. במצווה ריש עין, שם עוסק החינוך באיסור של כהן גדול להתאמה לאף אחד מהקרובים. אסור לכהן גדול להתאמה לאף אחד מהקרובים. שנשאלת השאלה, אם אתה דורש שיהיה דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום, אז למה אין כל נתיבותי השלום גם בכהן גדול? למה כהן גדול אסור לו להיפרד מהקרובים שלו, רק הכהן האדיוט מותר לו להיפרד מהקרובים שלו? כותב כאן החינוך דבר נורא. משורשי המצווה, מה שכתבתי למעלה במצווה ריש סמך בסדר הזה, שעניין הטומאה ראוי שיתרחק מן הכהנים שהם קדושים עושי מלאכת השם תמיד. האמת, הוא אומר, כהן אסור לו להתאמה לשום דבר. היתר מיוחד ניתן לכהנים אדיוטות שהם יכולים להתאמה לשבעת הקרובים. אבל הכהן הגדול, הוא נבדל להיות קודש קודשים עם היותו בעל גוף. נפשו תשכון תמיד בתוך המשרתים העליונים. על כן לא תחוש התורה עליו להתיר לו טומאה לעולם. הוא במעמד כזה שהוא בכלל דבוק, הוא מעין מלאך כזה, אומר החינוך. אם הוא מלאך, אז מה לך ולטומאה? אתה נמצא במעמד כזה שאין לך שום קשר לטומאה. כותב כאן החינוך חידוש. הוא אומר, אם ככה, אף על פי שכתבתי שכהנים אדיוטים, כתבתי דחס רחמונה עלי, שישפכו נפשם בבית המת כי יחם לבבם על קרוביהם. הרי דיברתי על זה שהכהנים האדיוטות התירו להם שבעה קרובים, למה? כי התורה דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. אז אם ככה, הוא אומר, יאפשרו להם, אך הלב שלהם חם, להיפרד מהקרובים שלהם. כל זה בכהן אדיוט, כותב החינוך. אבל כהן גדול מרוב דבקות נפשו למעלה התפשט לגמרי מטבע בני אדם. הכהן הגדול יצא בכלל מהנהגה של בני אדם, ולכן הוא אומר, ישכיח מליבו כל עסק העולם הזה הנפסד, ועל חברת הקרוב לא תבכה נפשו. הכהן גדול אין לו מה לבכות על הקרובים שלו. חידוש, מה הוא מוסיף עוד קטע? כי הוא נפרד מהם באותו בחיים. באותו רגע שהוא נהיה כהן גדול, הוא סיים את הקרבה אליהם. אין לו שום קשר עם ההורים שלו. הוא הופך להיות בדרגה של מלאך. אם הוא הופך להיות בדרגה של מלאך, הוא אומר, מה יש לך כאן עם האנשים? אז מה פתאום שאני אתיר לך ללכת להתאמה לשבעת הקרובים? מלאך גם כן לא נטמע לקרובים שלו. הם אלה לא שייך אצלהם מוות. נפרדת מהם ברגע שנהיית כהן גדול, אתה לא שייך יותר למשפחה. ברגע שהתמנית להיות כהן גדול, התנתקת מהמשפחה. דברי החינוך במצווה ריש עין. עכשיו נוכל בסייעתא דשמיא להבין למה מתכוון האבן נזר. אומר האבן נזר, כהן אדיוט נטמע לשבעת הקרובים שלו כי את כל הכהונה הוא קיבל מהמשפחה שלו. אבא שלו כהן, אז הוא כהן. הסבא שלו כהן, אז אבא שלו כהן, והוא כהן. הוא ירש את הכל לאורך דורות. כהן גדול הוא לא יורש מאבא. כהן גדול קיבל פנחס בגלל המעשה שהוא הרג את זמרי. זה לא ירושה שהוא קיבל, כיוון שעל אבא שלו קראו לו אלעזר ולסבא שלו קראו אהרון. לא! אומר הקדוש ברוך הוא, נותן לך ברית כהונת עולם, אני נותן לך את בריתי שלום. מה זה בריתי שלום? שכל הצאצאים שלך היו כהנים גדולים. זה הוא לא קיבל כי אבא שלו היה כהן. זה שהם כהנים גדולים זה מתנה שפנחס קיבל. אז זה ייחוס עצמי בלי קשר לאבא. אם זה בלי קשר לאבא, לכן כהן גדול לא נטמע לאבא. כי הייחוס של כהן גדול לא הגיע בגלל האבא, זה הגיע בגלל המייסה של פנחס. אם זה הגיע בגלל המייסה של פנחס, אז זה לא משתייך אל האבא. כך כותב האבן נזר דבר נפלא לבאר את הדברים. על פי זה
נלך בעזרת השם לבאר יסוד נוסף. רבנו בחיי בסוף פרשס בולוק ובתחילת פרשס פרחוס עומד על סוגי השכר שקיבל פנחס. הראשון, כל הצאצאים כהנים גדולים. השני, הוא זכה לכך שכל מתנות, המתנות הכהונה, זרוע לחיים וקיבה, הוא קיבל בעקבות המעשה הזה. כתוב בחז"ל, הזרוע כנגד ויקח רומח בידו, הלחיים כנגד ויעמוס פנחס ויפלל, ויות והתפילה נעשית עם הפה, אז המלך כנגד זה הוא קיבל את המתנה שנקראת לחיים, והקיבה כנגד ולאישה אל כובתה, וכנגד שלושת הדברים האלה הוא קיבל את שלושת המתנות האלה. כותב המערשו בחולין קופלה מדלת, כותב המערשו על הפסוק שמופיע בספר דבורים, וזה משפט הכהנים מעת זובחי הזבח, עם שור עם שה ונתן לכהן הזרוע על החיים והקיבה. שואל המערשו, למה בדבר היחיד במתנות כהונה מופיע וזה משפט הכהנים וזה מתנת הכהנים, מה זה משפט הכהנים? כותב המערשו, מתנון משפט לא נאמר בכל חב דלת מתנות כהונה, אלא בלזרוע לחיים וקיבה. למה? כי זה מגיע לו על פי משפט. זה הוא עשה בזרוע, הוא עשה בלחיים, הוא עשה בקיבו, אז זה מגיע לו במשפט. הוא זכה בזה על פי משפט, כותב המערשו, כפי המעשה אשר עשה פנחס אביהם. אם ככה, יש לנו כאן הסבר למתנה שנקראת זרוע לחיים וקיבו. כותב הרבינו בחיי, והועילה מצווה זו לפנחס בעולם הזה ובעולם הבא. בעולם הזה המתנות וקיום הכהונה לזרוע, ולא עוד, אלא שחיה והאריך פנחס חיים 400 שנה. פנחס עצמו חי בתור פנחס 400 שנה, ומביא זה ראיה. כתוב פסוק בספר שופטים בפרק י' בשבט ישראל, בהרעור ובבנותיה, ובחשבון ובבנותיה, 300 שנה. ה-300 שנה מופיע בספר שופטים בפרק י' בפרק ח' היה לפנחס את הסיפור עם יפתח הגלעדי, ושם כתוב שהוא חי עוד 100 שנה. אז אם כך, יש לך 400 שנה ראיה מפסוקים בספר שופטים שהוא חי 400 שנה. וחוץ מזה, כותב רבינו בחיי, ומצינו עוד שניתנה לו עמידה של שלום שנסתלק אחר 400 שנה, זכה לחיי נצח. למה הכוונה? הכוונה שפנחס זהו אליהו. אם פנחס זהו אליהו, אז הוא לא מת, הוא המשיך את התפקיד ברצף, רק הוא סיים בתור פנחס והתחיל בתור אליהו. כותב רבינו בחיי, ושלום בתורה כתוב חסר. עקוב, הכוונה שכתוב חסר, לא כתוב חסר, אלא יש שם וו זעירה, וו קטנה. ושמעתי שהמילה היא שלים נותריקון שלא למות, וזה מחזק קבלת חז"ל, כי פנחס זה אליהו. כך כותב רבינו בחיי. שואל רבינו בחיי, ולמה זכה פנחס לחיי נצח? מה הוא זכה על המעשה הזה? 400 שנות חיים, אחרי זה נהיה אליהו הנביא וחי עד עצם היום הזה. אומר רבנו מחיה, פשוט מאוד, אם הקדוש ברוך הוא אומר ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי, אם כתוב ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא אמר לחלות 600 אלף איש. בא פנחס ועשה את המעשה של הריגה של זמרי בסלול וקושבי בצור, אז מה הוא הרוויח? על ידי המעשה הזה הוא הציל 600 אלף איש. תיקח את שנות החיים של 600 אלף איש ותיתן אותם לפנחס. נו, אז קיבלת למה הוא זכה לחיי נצח. 600 אלף איש כפול שנות החיים שלהם, זה מה שזכה פנחס, כי הרי הקדוש ברוך הוא מנע את הריגתם ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. יש לך בדיוק למה זכה פנחס לחיי נצח. כך כותב רבנו בחיי לבאר את הדברים. בא ספורנו ואומר דבר נוסף בביאור המילים, הנני נותן לו את בריתי שלום. אומר הספורנו, שלום עשה הקדוש ברוך הוא שלום בינו לבין מלאך המוות, והיות ויש שלום בינו לבין מלאך המוות, אז מלאך המוות לא פוגע בו. כותב הספורנו, כעניין שנאמר עושה שלום במרומיו, כי אמנם ההפסד לא יקרה אלא בסיבת ההתנגדות ההפיכים. למה הנשמה יוצאת? כי נשמה וגוף לא משלמים ביניהם. הנשמה כל הזמן רוצה לעלות לקדוש ברוך הוא, והגוף כל הזמן רוצה להיות למטה, אז כל הזמן יש עימותים בין הגוף לנשמה. זה אומנם התקיים בפנחס, שהאריך ימים הרבה מאוד מכל אנשי דורו, עד שהיה משמש במשכן שילה. למה? כי הקדוש ברוך הוא עשה שלום בינו לבין מלאך המוות, כי הגוף והנשמה השלימו ביניהם. אם הגוף והנשמה השלימו ביניהם, אז לא היה סיבת ההפסד.
אומר אסקורנו, לכן הוא חי, חיים כאלה ארוכים, ובוודאי שאומר, על פי השיטה שסוברת שפנחס זה אליהו, יש לך הסבר גמור, שהוא ניקה, הוא שילב בין הגוף לנשמה ועשה שלום ביניהם, עד שהוא חי חיי נצח. אני רוצה ללכת על שכר נוסף שלא כתוב ברבנו ברכיי. הוא מופיע בפרקי דרב לזר. בפרקי דרב לזר פרק חפתת, אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא לפנחס. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לעולם אתה מקנה, אתה קנאי נצחי. קינאת בשיטים על גילוי הרויוס. בשיטים קינאת על המעשה של גילוי הרויות של זמרי בן סלור. שנאמר פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי, וכאן אתה מקנה. שהוא מתכוון כאן אתה מקנה, הוא מתכוון למייסה בהר הכרמל. בהר הכרמל הרי ידוע לכולם שאליהו הרג 450 נביאי בעל. כאן זה היה קנאה של אבוידי זורה, אלה עבדו אבוידי זורה נביאי הבעל, הם היו אנשים של אחיו מלך ישראל. אז היית קנאי פה, עכשיו אתה קנאי פה בהר הכרמל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מכאן שאין ישראל עושים ברית מילה עד שאתה רואה בעיניך, נותן לך עוד שכר, בכל ברית מילה אתה נמצא. מכאן התקינו חכומים שעושים מושב כבוד למלאך הברית. כאן זה התקונה שעשו כיסא של אליהו, זה מופיע מכאן, שנאמר ומלאך הברית אשר אתם חפצים הנה בה, אלוקי ישראל יחיש ויביא בחיינו משיח לנחמנו ויחדש לבבינו, שנאמר והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. אז אמר למה שכתוב כאן, שפנחס זכה לעוד שכר. פנחס זה אליהו, ואמר לקדוש ברוך הוא שילם לעוד שכר שהוא צריך לבוא לכל ברית. כל מי שקורא את זה, זה נגד ידע שלכולם יש. אני אומר למה כנגד ידע? בגלל שהטור מביא את זה להלוכה, ביורדי סימן רי סמכי בהלכות ברית מילה, והוא כותב שנוהגים לשים כיסא של אליהו, ועל הטור יש פרישה. והפרישה כותב שיש שני דעות. דעה אחת אומרת שזה שכר שניתן לפנחס, דעה אחרת אומרת שזה ניתן לעונש, לא לעונש לפנחס אלא עונש לאליהו הנביא. אם פנחס זה אליהו אז זה אותו דבר, אליהו קיבל עונש, זה לגנאי הוא לא, שהוא צריך להשתתף בכל ברית מילה. מה זה השכר ומה זה הגנאי? אנחנו בעזרת השם נרחיב בזה, לא היום, אם ירצה השם יזכנו הקדוש ברוך הוא, נדבר על זה בעזרת השם בלי נדר בשבת, בשבוע הבא ביום שישי, כי השיעור של היום יהיה חצי שיעור. אנחנו נדבר על חצי שיעור היום ונמשיך אותו חצי שיעור מחר. זה שני נושאים נפרדים, זה לא שנשאיר אתכם תקועים באמצע עם שאלות שתשאלו עם זה ולכו עם זה הביתה, אלא לא, אנחנו נסיים נושא אחד ונמשיך את הנושא במבט אחר. למה? כי לאליהו הנביא יש כמה תפקידים ואנחנו רוצים לחלק את התפקידים שישנם כאן. אז חלק אחד שייך לפרשת השבוע וחלק אחד שייך להפטרה של הפרשה הזו. וההפטרה של הפרשה הזו זו הפטרה נדירה מאוד, בדרך כלל לא קוראים את ההפטרה הזו. אחת לשלוש שנים, לא תמיד אחת לשלוש שנים, בשנה מעוברת מסוימת אז קוראים את ההפטרה הזאת לביד השם. ההפטרה מדברת על אליהו הנביא, בדרך כלל לא קוראים את ההפטרה הזאת בפרשת פנחס, כי אם זה שנה פשוטה זה נופל בתוך שלושת השבועות ואז קוראים דברי ירמיהו, וגם לא בכל שנה מעוברת כך זה יוצא. אז לכן ההפטרה הזאת היא מיוחדת מאוד. אנחנו נעמוד היום על פסוקים בפרשה ועל הפסוק הראשון בהפטרה, על רק אותו אנחנו נסביר, את ההמשך של ההפטרה בלי נדר נשאיר בשבוע הבא, ואז אנחנו נבין למה אנחנו מדברים על אליהו הנביא בכל מוצא שבת. מי שאומר את הפיוטים של אליהו הנביא בסעודה הרביעי, סעודה מרבי מלכה, יש לזה הרבה פירושים למה אומרים את אליהו הנביא במוצאי שבת. אנחנו נזכיר אותו רק ממש בקצה המזלג השבוע, ובעזרת השם נמשיך בשבוע הבא, ואז יהיה לנו ביור גם על ברית מילה וגם על מה שחז"ל אומרים שאליהו מקריב שני תמידים, מה שקשור לפרשת השבוע, ששני תמידים מקריבים ביום אחד, תמיד של שחר ותמיד של בן הארבעים, וחז"ל אומרים שאליהו ממשיך להקריב תמידים. אנחנו נראה בעזרת השם מתי הוא מקריב, איפה הוא מקריב, יש לזה חתם סופר נפלא בדרושים. אנחנו נראה בעזרת השם בלי נדר להקיף את זה גם בשבוע הבא. אז בואו נתחיל בהתחלה. רבנו ברכיה שואל שאלה, ועל פי השאלה הזאת אנחנו רוצים טיפה להתקדם. רבנו ברכיה שם לב שבכל מקום שמדברים על הקנאה של פנחס מופיע המילה קנאה פעמיים, בקנאו את קנאתי. בהפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת שואל הקדוש ברוך הוא את אליהו הנביא, מה אתה עושה במערה?
ואז הוא אומר לו, קנות קינתי להשם אלוקי צבקות. שואל רבנו בחיי, למה הכל בכפול? קינתי להשם צבקות, למה זה קנו קינתי? אומר רבנו בחיי, אל תתפלא שהוא אומר קנו קינתי, כי גם הקדוש ברוך הוא אומר בקנו את קינתי. אז אם הקדוש ברוך הוא אומר בקנו את קינתי, אז עם אלה זה קנו קינתי. מה התשובה? התשובה פשוטה. לפנחס ישנם שני סוגי קנאה. יש לו בתור פנחס, שם הוא קינה במייסי השיטים, ויש לו קנאה נוספת בתור אליהו הנובי, שם הוא קינה בהר סיני. שם הוא קינה בנביא, לא בהר סיני, אלא בהר הכרמל. היה לו שני סוגים של קנאות. בתור פנחס, הוא היה קנאי בעניין של הרייס. בתור אליהו הוא היה קנאי בעניינים של אבוי דזורי. לכן מופיע בקנו את קינתי בתוכם, וחוץ מזה שמופיע בקנו את קינתי בתוכם, לכן גם מופיע העניין הזה שאומר אליהו הנביא, קנו קינתי, גם שם מופיע שני המילים. אנחנו רוצים קצת להיכנס לעומקם של דברים ולהבין למה הכוונה. יש גמרא בסנהדרין דף פי ב', מספרת הגמרא על הפסוק שמופיע בתהילים, ויעמוד פנחס ויפלל. אומרים חז"ל, למה נאמר ויפלל ולא נאמר ויעמוד פנחס ויתפלל? אומרת הגמרא, באמת הוא לא התפלל. ויפלל שעשה פלילות עם קונו. פלילות, כותב רש"י, ריב עם קונו. מה הריב? שם הגמרא לא כותבת מה הריב, אבל הגמרא בסנהדרין במקום אחר מסבירה מה הריב. הריב היה, אמר פנחס הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, על דבר זה ימותו מישראל 24,000. על המעשה הזה של זמרי אתה הורג 24,000. או בלשון אחרת השאלה שלו היא יותר קשה. בעגל 3,000, במייסי שיטים 24,000, או אבוי דזורה 3,000, זנות 24,000. זה שאלה אחרת שלא כתובה שם, אבל זה מהות השאלה. כתוב בחז"ל, אני אומר שלמרות שהגמרא אומרת שכתוב ויפלל ולא כתוב ויתפלל, אנחנו כן אוחזים שפנחס יתפלל. איפה אנחנו עובדים שפנחס יתפלל? בסליחות שאנחנו אומרים בימים של עשרת ימי תשובה, בימי הסליחס, בתעניות, אנחנו אומרים, מי שענה לפנחס בקומו מתוך העדה הוא יעננו. לבני עדות המזרח יש נוסח אחר, מי שענה לפנחס בשיטים הוא יעננו. אבל מה זה מי שענה? אם הוא לא פנה אז אף אחד לא ענה לו. אם כתוב מי שענה סימן שהוא כן יתפלל. אבל הגמרא אומרת, אז למה לא כתוב ויתפלל? הרי למדנו מקודם שמשהו קיבל שכר של לחיים, למה הוא קיבל לחיים? כיוון שהוא עמד בתפילה, אז משמע כן שהוא יתפלל. אומרת הגמרא, מזה שכתוב ויפלל, פירוש הדבר שהוא לא יתפלל אלא ערך פלילות עם קונו. אומרת הגמרא, ביקשו מלאכי השרת לפגוע בו. מלאכי השרת ביקשו לפגוע בו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו לו, תעזבו אותו. למה? קנאי בן קנאי הוא, משיב חימה בן משיב חימה. תעזבו אותו, הוא קנאי בן קנאי, משיב חימה בן משיב חימה. אומרת הגמרא, התחילו השבטים מבזים אותו. ראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי עמו עגלים לעובדי כוכבים והרג נשיא שבט מישראל? בא כתוב ויחסו. למי הוא ייחס אותו? פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. אומר רש"י, ביקשו מלאכי השרת לפגוע בו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו לו קנוי בן קנוי משבט לוי שכינה במייסי דינו. הקנאות שלו במייסי שיטים יונקת עוד מלוי שכינה במייסי דינו. וכתיבה כזונה יעשה את אחותינו. משיב חמה בן משיב חמה זה אהרון במייסי קורח. וכתיב כי יצא הכסף וכתיב וייתן את הקטורת. אז זה משיב חמה בן משיב חמה. ישנו ספר נפלא שהזכרנו אותו כבר כמה פעמים. הספר הוא זרע ברך של רבו ברוך ברכיה שפירא, תלמידו של המגלה עמוקס. הוא אומר כאן יסוד נפלא בביאור הפרשה. הוא כותב שהיה מחלוקת בין מוישה רבינו לבין פנחס. לא שיש מחלוקת בין מוישה רבינו לפנחס, אבל היה שאלה השקפתית על מה צריך להרוג אנשים. האם ההרג צריך להיות על אבוי דזורי, או ההרג צריך להיות על גילוי הרויוס? זה היה המחלוקת. אף על פי שכאן זה גילוי הרויוס, כאן מדובר בהבוי אל הערה מסקנו עם פויגים בוי, אבל מוישה רבינו אמר שעיקר המכוי צריך להיות על דבר אחד, והוא על המייטה של אבוי דזורי. וזה מה שכתוב בסוף פרשת בולוק,
ויאמר משה אל שבטי ישראל, הרגו איש אנושו והנצמדים לבעל פאור. יוצא שעיקר התקולה שבא מוישה רבנו למחות, הוא אמר תהרגו את אלה שנצמדים לבעל פאור. למה? כי בעל פאור זה אבוי דזורת. אומר הזרע ברך, אמר לו פנחוס, מוישה לא זה עיקר המלחמה, פאור זה לא שעם ישראל עובד לפאור כי הוא מאמין באבוי דזורת. אף אחד לא מאמין באבוי דזורת של פאור, שאם הוא יעשה את הצרכים שלו על האבוי דזורת הזאת, הוא יקבל איזשהו, הוא יקבל איזשהו כוח מהפאור הזה. הם כל כך לא היו מוכנים לכך, הם כולם אוכלים מן. אם כולם אוכלים מן, אין להם צרכים בכלל. הם בכלל לא יכולים לעבוד לבעל פאור. כדי לעבוד לבעל פאור, מה אומרת התורה? ותקרן לעם לזבחי אלוהם ויוכל העם. אנחנו אין לנו אפילו מה להוציא, אנחנו רוצים ללכת לבעל פאור, אי אפשר ללכת. למה? כדי ללכת לבעל פאור צריכים לאכול קודם. אם אנחנו צריכים לאכול קודם, אז הם יאכילו אותם. נו, אחרי שאתה אוכל מיד אתה יכול לעשות? ודאי שלא. נתנו להם טרדין, אומרים חז"ל, נתנו להם חומר משלשל כדי שיוכלו לעשות. נו, איזה בן אדם באמת חושב שיש כוח לפאור הזה? אף אחד לא מדמיין שהפאור הזה יש לו איזשהו כוח. נו, אז מה זה העניין הזה? מה? הם רוצים דבר אחד, הם רוצים את בנות מואב. אם הם רוצים את בנות מואב ומדיין, זאת המטרה שלהם. זה שאתה תתקוף את בעל פאור, לא הרווחת את החטא של הזנות. אומר לו פנחס, אנחנו צריכים לתקוף את הזנות. הם לא הולכים בשום פנים ואופן לעבוד עבוד אזורי כי הם מאמינים בעבוד אזורי. הם לא מאמינים בעבוד אזורי. אלא מה? הם עושים דבר אחד, הם רוצים זנות. רק היות וכדי לקבל את מה שהם רוצים בזנות צריך לעבוד עבוד אזורי, אז בשביל זה הם עובדים עבוד אזורי. כך כותב הספר זרע ברך לבאר את הדברים. אם ככה, נוכל עכשיו להבין היטב מה הולך כאן. פנחס אומר, עיקר הקנאות היא, עיקר מה שצריך לקנא זה עניין הזנות. מוישה רבינו אומר, עיקר הקנאות צריך להיות על אבוי דזורי. זה המחלוקת. בא זמרי בן סלו, בא פנחס והורג את זמרי בן סלו וקושבי בצור, ומה קורה? המגיפה נעצרת. אם המגיפה נעצרת, פירוש הדבר שפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, מה שהוא אמר הוא צדק. כי באותו רגע שהוא הרג את זמרי בן סלו, פצעתר המגפה. יוצא שפנחס צדק בתיינה שלו. באו אליו כל עם ישראל ואמרו לו, ראיתם פוטי זה, שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה. נו, אז מה? אמרו לו, עכשיו אתה מבין מה קורה. מוישה רבינו אומר לך שצריך לקנא לעבוד אזורי. למה אתה לא מקנא בעבוד אזורי? הוא אומר, תעברו במחנה ותעברו את מי שבא לבעל פאור. למה אתה מקנא לזנות? אנחנו נגיד לך למה אתה מקנא לזנות. כי הסבא שלך עבד אבוי דזורי. אם הוא עבד אבוי דזורי, אז האבון הזה שנקרא אבוי דזורי, אין לך רגישות אליו. למה? אם הסבא שלך עבד אבוי דזורי, זה לא כל כך מעסיק אותך כמו שמעסיק אותך הנושא של זנות. למה הנושא של זנות שם אתה קנאי? בגלל שהסבא שלך לוי קינה במייסדינו. אז אם הסבא שלך לוי קינה במייסדינו, שם אתה קנאי גדול. באבוי דזורי אתה אומר לא זה עיקר העניין. למה? כי חסר לך את הרגישות הזאת שיש לנושא של אבוי דזורי. למה? בגלל שהסבא שלך פיתם עגלים לאבוי דזורי. עם אלה פני הדברים נוכל בסייעתא דשמיא להבין מה מונח כאן. קנאה מושלמת צריכה להפיק שני עניינים, אבוי דזורי וגילוי הראיס. אדם שעשה רק חצי עבודה, עשה קנויס רק במייסה שיטים, עדיין לא הוכח שהוא קנוי אמיתי. כדי להוכיח שהוא קנוי אמיתי, צריך להוכיח שני דברים, שהוא קנוי באבוי דזורי וקנוי בנושא של הראיס. כי בשני המקומות האלה כתוב בתורה אל קנה. המושג של קנאה מופיע באבוי דזורי, המושג של מנחת קנאות מופיע בהראיס. המושג של קנאה לשם השם מופיע בשני הדברים האלה. עם אלה פני הדברים נוכל בעזרת השם להתחיל להבין את הפסוק הראשון בפרשה. הפסוק הראשון בפרשה בהפטרה הוא לכאורה לא מובן לגמרי. הפסוק מספר שהקדוש ברוך הוא נתן כוח לאליהו הנביא, והיות והוא נתן לו כוח, אז אליהו הנביא רץ לפני אחיו. אחיו מלך ישראל, יש לו כרכרה, הוא חוזר מהר הכרמל
והיות ולא היה לאנשים שילוו אותו, אז אליהו רץ לפניו. ויד השם הייתה אל אליהו וישנס מותניו, וירא תפני אחיו עד בו ישראלה. אם ככה יוצא שמה שהוא נתן לו, השכר מה שעשה אליהו הנביא, אליהו רץ לפני הכרכרה של אחיו. למה הוא רץ לפני הכרכרה של אחיו? אין לו חיילים שירוצו לפניו? אין לו חיילים שילכו לפניו? מה פתאום צריך את בדיוק אליהו הנביא ירוץ לפני אחיו? כדי להבין מה הולך כאן, אנחנו נקדים הקדמה שמפורסמת מאוד, מסתום רוב הציבור מכיר אותה, אבל צריכים להבין אותה, כי ההפטרה של פרשת פנחס היא המשכה של ההפטרה בפרשת קיטיסו. שם הפרשה מדברת על חטא העגל, וההפטרה מדברת על הר הכרמל, אליהו ונביא הבעל בהר הכרמל. ההפטרה שנקרא השבת זה ההמשך של אותה הפטרה. אז לכן אני רוצה לעמוד על הדברים בבסיסם עם כמה חידושים גדולים. העמוד האחרון במסכת סנהדרין, דף קוף יוד גימל, עוסקת הגמרא במה שמופיע בספר מלוכים א', במה שהקדוש ברוך הוא מצווה את אליהו ללכת לנחם את חיאל בית האלי. כדי להבין מה הסיפור של חיאל בית האלי צריך לעמוד בקצרה על פסוק בספר יהושע. אחרי שיהושע כבש את יריחו, הוא הקדיש את העיר יריחו קודש לשם, והוא אמר: ארור האיש לפני השם אשר יבנה את העיר את יריחו, בבחורו ייתנה ובצעירו יציב לתיה. מה פירוש הדבר אשר יבנה את העיר את יריחו? אם כתוב אשר יבנה את יריחו, אתה מבין שזה את העיר. אם כתוב את העיר, אתה גם מבין מה זה את העיר את יריחו. אומרים חז"ל, אמר יהושע: ארור האיש אשר יבנה את העיר, עיר אחרת דביקה על היריחו, או שיבנה את העיר הזאת, היריחו העיר עצמה. הלך יל בית האלי, אמר, הוא יש לו פטנטים, הוא יעשה שינוי השם. במקום לקרוא ליריחו יריחו עם ה', עם ו', הוא יקרא ליריחו עם ה'. לא. אם הוא יקרא ליריחו עם ה', אז אם אלה זה כבר שינוי השם, משנה מוק, משנה שם, זה כבר מבטל גזרות, אם אלה לא יקרות עליו הארור. ככה החליט חיאל בית האלי. הולך חיאל בית האלי, מתחיל לבנות, אמר יהושע: בבחורו ייסדנה ובצעירו יציב דלתיה. יצוק את אבן הפינה, אין לו בן בחור. ישים שער לכניסה, אין הבן האחרון. ככה אמר יהושע. ככה הוא קילל, כי הוא הקדיש אותה קודש לשם, הוא הקדיש את זה כחרם לשם. הוא אמר, מי שיקח את העיר יריחו שמוקדשת לקודש ברוך הוא, אז עם אלה יהיה עליו כללה הזאת. מעין מה שנאמר בהפרשת חלה, שההתחלה של החלה אתה מפריש אותה לקודש ברוך הוא, אותו דבר יריחו, דיברנו על זה פעם. בכל אופן, זה מה שכתוב. הולך יל בית האלי, יוצק את אבן הפינה, וכמובן שהבן אבירם, הבן הבכור שלו מת. חידוש גדול ראיתי השנה, שבתרגום יונוסון בן עוזיאל כתוב שלא שאבירם מת, אבירם בא להתחנן בפני חיאל בית האלי ואמר לו: אבא, אל תבנה. למה הוא התחנן? אמר לו: אבא, אם אתה בונה את יריחו אני מת. הרי יהושע אמר: בבחורו ייתנה, אתה יוצק את אבן הפינה, אני מת. אבירם ניסה לבנוע מאבא שלו לבנות את יריחו, אומר התרגום יונוסון בן עוזיאל, וחיאל בית האלי הרג אותו. אחר כך מתו לו הבנים אחד אחרי השני, כמה בנים יש לו אינני יודע, שלוש ודאי היו לו. אם כתוב בבחורו יזדנה בצעירו יציב דלתיה, מוכרח להיות שיש אחד באמצע. למרות שכל המלאכתים מביאים שהיו לו שבע בנים, לא מצאתי לזה מקור, לא במדרשים ולא בספרי. יכול להיות שיש אלה שיש להם קומפיוטר, שהם יכולים למצוא את זה. אני לא מצאתי, במפורשים לא מצאתי באיזשהו מקום שכתוב שבע. טוב, הגיע הילד האחרון, הוא קוראים לו סגוב. סגוב נשאר הילד האחרון, הוא מצם את הדלתות ומת סגוב הבן האחרון שלו. בתרגום יוסף בן עוזיאל כתוב שסגוב התחנן אליו: אל תציב דלתות, אני אמות. היות והוא ניסה למנוע ממנו לשים את הדלתות, הוא הרג אותו. טוב, הוא יושב שבעה על הילד האחרון שלו. אתמול שאל אותי יהודי ברמת גן שאלה, הוא אומר: אם הוא הרג את הילדים שלו, איך הוא יושב שבעה ולא יושב בכלא? נו, שאלה מאוד יפה, אבל יש גם תשובה. אבל יש גם תשובה על זה. התשובה על זה היא פשוטה מאוד. חיאל בית האלי היה גיסו של אחיו מלך ישראל. איך הוא היה גיסו? אשתו של חיאל בית האלי היה אחותו של אחיו.
אז אם המלך הוא גיסו, אתה מבין למה הוא לא ישב, למה הוא לא ישב בכלא, אלא ישב שבעה. זו תשובה פשוטה מאוד לחאורה. או שאחר כך הוא ישב בכלא, אינני יודע. בכל אופן, זה מה ששאלו, זה מה שאני חושב שהתשובה. אומרת הגמורה, שהוא ישב שבעה, נגלה הקדוש ברוך הוא לליהו הנובי ואומר לו, תשמע, עכשיו הגיע אחיו לניחום אבלים, תלך בבקשה לנחם אבלים אצל חיאל בית האלי. אליהו לא חשב אפילו לנחם אבלים. למה הוא לא חשב? או בגלל שהוא לא היה, לא החשם, הוא יש לו איזה היכרות עם חיאל בית האלי, או בגלל שעל פי התרגום יונוסף בן עוזיאל, אם הוא הרג את הבן שלו, בכלל לא צריך ללכת לנחם אותו. הוא גם הרג את הבן שלו, גם אחרי זה יש לנחם אותו, מה שנחם אותו? טוב, בכל אופן, אינני יודע למה הוא לא נחם, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, אומר לו, לך לנחם. אחיו נמצא שם, הוא הולך לנחם, באותו רגע שהוא נכנס, אומר לו אחיו, תגיד, יכול להיות שכל הילדים שלו מתו כיוון שעבר על הכללה של יהושע בן נון? הוא אומר לו, ודאי, מה השאלה? אין שום ספק, בגלל זה הבנים שלו מתו. שואל אותו אחיו, איך יכול להיות שדברי התלמיד מתקיימים ודברי הרב אינם מתקיימים? יהושע בן נון אמר ארור, מי שיבנה את יריחו בבחורו יזדנה ויצירו יציב דלתיה, כל הילדים שלו מתים. מוישה רבינו אומר בדבר השם, מי שיעבוד אלוהים אחרים, מה תהיה התוצאה? וסרטן... אם הוא יעבוד אלוהים אחרים, אז מה התוצאה? ועצר את השמיים. הוא יעצור את השמיים, ועל ידי עצירת השמיים לא ירד גשם. אומר לו אחיו, אני על כל תלם בארץ ישראל הקמתי עבודה זרה. על כל תלם בארץ ישראל אני לא יכול ללכת לעבוד עבודה זרה. למה? כי הכל מלא שלוליות של מים. איפה יכול להיות שדברו של דברה של יהושע מתקיימים ודברי משה בדבר השם לא מתקיימים? מבקש אליהו הנובי מהקדוש ברוך הוא, יש לך בידיים שלוש מפתחות, מפתח של גשומים, מפתח של חיו, מפתח של תחיית המסים. תן לי את המפתח של גשומים. נתן לו הקדוש ברוך הוא מפתח של גשם, אומר לו אליהו הנובי בדבר השם, מעכשיו לא יהיה גשם, רק על פי דברי, אין יותר גשם. הוא ידע שאחיו יהרוג אותו, והקדוש ברוך הוא שולח אותו להתחבא בנחל קרית. הוא מתחבא בנחל קרית, שם יש לו מים, וחוץ מזה, העורבים מביאים לו לחם ובשר בבוקר, ולחם ובשר בערב. כך זה נמשך במשך שלוש שנים. שלוש שנים מביאים לו העורבים לחם ובשר, והשאלה שנשאלת היא שאלה, למה דווקא העורבים מביאים לו לחם ובשר? מי שמכיר קצת את מדרשי חז"ל, לפני כמה שנים בפרשת נויח נתנו שיעור על העורב. שיעור שלם נתנו שיעור על העורב. אני רוצה להזכיר לכם מדרש שבעזרת השם בלי נדר נדבר בו בשבוע הבא במבט אחר, רק ממש נקודה קצרה. כתוב במדרש בפרשת נויח, בשעה שנויח שלח את העורב החוצה לראות הקלו המים, העורב לא רצה ללכת. אמר לו העורב לנויח, תגיד, יש לך כל כך הרבה עופות, למה בחרת דווקא אותי לשלוח אותי החוצה? שלחת דוכיפת, שלחת נץ, אתה לב, חצר חם, שלחת נשר. מה תפסת אותי קורבן לזרוק אותי החוצה? מה תעשה, שואל אותו העורב, אם תופס אותי מכה של שמש ואני מת? מה תעשה אם תופס אותי מכה של קור ואני מת? מה תעשה? כך שואל העורב. אומר לו נוח, מי צריך אותך בכלל? למה צריך אותך בעולם? אתה לא ראוי לקורבן. אתה לא אוף טהור, בשביל מה אתה נמצא כאן בכלל? אמר לו הקדוש ברוך הוא לנוח, אני אצטרך אותו. למה אני אצטרך אותו? בגלל שבעוד 1400 שנה יהיה אליהו הנביא, ושם אני צריך שהעורבים יביאו לחם בשר לאליהו, אז לכן תשאיר אותו. אתה קורא את המדרש הזה, אתה לא מבין מה הולך. צריך דווקא שעורב יביא אוכל, נשר לא יכול להביא לו בשר. נץ לא יכול להביא בשר, טבס לא יכול להביא בשר, דווקא עורב, עורב יביא לו בשר. יש על זה הרבה תירוצים, אולי נדבר על זה בשבוע הבא. אני רוצה לעמוד על תירוץ אחד נפלא שראיתי מביאים בשם המהר"ל בגור אריה בפרשת נויח. אומר המהר"ל דבר נפלא. חז"ל אומרים בגמרא בעיר ובין דף כ"ד במדרשי חז"ל בשחרתוי בתהילים, רש"י מביא את זה, ולבני עורב אשר יקראו, אומרים חז"ל, אין לך אכזרי בבעלי החיים יותר מן העורב. העורב זה האכזרי ביותר שישנו בין בעלי החיים. למה?
ברגע שבוקעים הגוזלים מהביצה של הנקבה, הם מסתכלים ורואים שהגוזלים הם לבנים. אומרים לבנים זה לא שלנו, התיישבנו בטעות על מישהו אחר. עוזבים את המקום ומשאירים את הגוזלים בלי אוכל, והגוזלים פונים לקדוש ברוך הוא, ולבני עורב אשר יקראו, הבנים של העורב קוראים לקדוש ברוך הוא. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומרים חז"ל, מזמן להם אוכל מתוך הצואה שלהם. הצואה הופכת להיות תולעים, והם אוכלים את התולעים וכך הם גודלים. יוצא שאין אכזרי, כל בעל חיים על הילדים שלו הוא שומר בכל משמר. הנשר שם את הגוזלים שלו על הגב, אומר רש"י, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי, כותב רש"י. הנשר שם את הגוזלים שלו על הגב, אומר, אם ייכנס בי חץ, ייכנס החץ בי ולא בבניי. איזה מסירות נפש של נשר. העורב משאיר את הילדים שלו שימותו. אין לך אכזרי מהעורב. אומר הקדוש ברוך הוא, רק עורב יכול להביא לו בשר. למה? אוף אחר שהוא רחמני על העולם, רחמני על העולם, הוא זה שלא, הוא מיד יעצור את ההספקה של בשר ולחם. למה? כי כל זמן שאליהו קיבל בשר ולחם, הוא ישב בנחל קרית ולא התפלל על גשם. הוא מקבל אוכל, יש לו מעיין, יושב בשקט, מה שהולך בחוץ שיש רעה בעולם, זה לא אכפת לו בכלל. אם היה מגיע נשר שהוא רחמני על בניו, היה הנשר מביא לו כמה ימים אוכל, אחרי זה אומר מה? הוא מקבל אוכל ולא מתפלל לילדים שלו, נספיק לו, מפסיק לו את הלחם. אם הוא לא יקבל לחם ובשר יומיים, הוא יתחיל לצעוק הצילו, ואז הקדוש ברוך הוא יוריד גשם. מי יכול להיות אכזרי כזה, שמצידו שכל העולם מתפרק, רק שיהיה לו מה שהוא צריך? זה העורב. אומר הקדוש ברוך הוא, אני צריך את העורב הזה. כדי להיות כזה אכזרי, לספק לאליהו אוכל כדי שהוא לא יבקש, זה רק עורב יכול. כך אומר המהר"ל בגור אריה. אם ככה, יושב שם שלוש שנים, מקבל בשר ולחם, כל פעם מאיפה, אומרת הגמרא בחולין, עכשיו למדו את זה בדף היומי, מבחו של אחיו, לא פחות ולא יותר, למרות שבמדרש כתוב שהוא קיבל את זה מהמטבח של יהושפט. בגמרא בחולין דפי כתוב שהוא קיבל את זה מהמטבח של אחו, חולין ה'. טוב, שלוש שנים חולפות, אליהו אפילו לא מעלה בדעתו לבקש גשם. הקדוש ברוך הוא שולח אותו לצידון, אל האישה הצרפית, הוא אומר, לך תראה רעב, לך תראה. הוא מגיע לאישה הצרפית, הוא מבקש ממנה, תני לי משהו לאכול. אומרת לו האישה הצרפית, לנו, לי ולבן שלי, אני אלמנה, יש לי רק בן אחד, לי ולבן שלי נשאר רק קצת קמח וקצת שמן. אני הולכת לאפות עכשיו את הקמח ואת השמן ביחד, לעשות מזה לפה, אחרי שאנחנו, יש ממנו קצת לחם, ואכלנו אני ובני ומתנו, זהו, אין יותר, זה הפת לחם האחרונה שיש לנו. אומר להם אליהו, תני לי בראשונה ולך לבנך באחרונה. תתני לי ראשון. מה פתאום אתה ראשון? כותב הספורנו בפרש השלח, היות צריכים, אני כהן, אם אני כהן הפרשת חלה, תפרישי לי חלה. אם את צריכה להפריש חלה מן העוגה הזאת, תני לי בראשונה. שואל מורנו הגאון רב חיים קנבסקי, איזה הפרשת חלה? היא אומרת שיש לה קצת קמח וקצת שמן, מקצת קמח וקצת שמן אין שיעור הפרשת חלה, אז איזה הפרשת חלה? אם היה לה מספיק קמח להפרשת חלה, יש אוכל לשבועיים. אז מה היא אומרת, ואכלנו ומתנו? טוב, מי שירצה יעיין בדבריו, דברים נפלאים שהוא כותב. בכל אופן, מה שיש לנו כאן, באותו רגע שהוא רואה את המצב הזה, שאין שם מה לאכול, הקדוש ברוך הוא סיבב שהבן של אותה אישה צרפית מתה, המת, ואז אליהו מחיה אותו, אבל כדי להחיות אותו הוא צריך את המפתח של חיים. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להחזיק ביד שני מפתחות, גם מפתח של גשמים, גם מפתח של תחיית המתים. תן לי את המפתח של הגשם, קח מפתח של חיים. החזיר לו את המפתח של הגשם, קיבל מפתח של חיים, עכשיו המפתח בידיים של הקדוש ברוך הוא. המפתח בידיים של הקדוש ברוך הוא, אומר לו, לך אראה אל אחיו ותגיד, לאחר שאני הולך להוריד גשם, שלוש שנים אין גשם, כמעט שלוש וחצי שנים אין גשם. הוא אומר לו, לך תראה אל אחיו, אומר, תוריד גשם. אומר עכשיו אליהו הנביא, אם כבר להוריד גשם, נעשה מזה קידוש השם גדול. הוא נגלה אל אחיו, אומר לו, אתה טוען שנביאי הבעל והאשרה יכולים להוריד גשם, בוא נעשה ניסיון בהר הכרמל. אני אבוא עם האנשים שלי, אתה תבוא עם האנשים שלך, נביא שני פרים, כמו שכתוב במדבר רבו, בדבורים רבו בהתחלה, נביא שני פרים שנולדו מאימא אחת,
שלא תגיד שהבאתי איזה פרים שניים מאימא אחת שגדלו על מראה אחד, נביא אותם, אתם שוחטים ראשונים, שלא תגידו אני, אתם שוחטים ראשונים, אתם מעלים על המזבח ראשון ותקראו לאלוהי הבעל. כך היה, הוא בא לקחת את הפר, אומרים חז"ל במדרש, אמר לו הפר, אני לא הולך, אני לא הולך, אחי ילך ויהיה מוקרב לשם השם ואני אהיה מוקרב לשם הבעל. אומר לו אליהו, כשם שיתקדש שם שמיים על ידי אחיך, כך יתקדש שם שמיים על ידך, לך עמהם. אמר לו הפר, אני לא הולך, אלא אם כן תמסרני בידם. מרים אליהו, למרות ש-850 איש ניסחו לסחוב את הפר, אומר המדרש, הפר לא זז. זה הביטוי עקשן כמו פר, מכאן זה בא, לא זז הפר. אומר אליהו, בבקשה, אתה רוצה תמסור אותי. אליהו תופס את הפר ומוסר אותו בידם. הם שוחטים, שמים על המזבח ומצחים לצוק, אלוהי הבעל ענינו. אלוהי הבעל לא נמצא. למה לא נמצא? כי הם ידעו שהם יכולים לצוק עד מחר, שום דבר לא יגיע. אומר היה קושימויני, הם שמו מלמטה את חייל בית האלי, אמרו לחייל בית האלי שניצק אלוהי הבעל, תדליק. הם צועקים אלוהי הבעל וחייל בית האלי לא עונה, לא עונה. אומר להם אליהו, אתה יודע לא עונה, זה צהריים עכשיו, אולי האלוהים שלכם יושן בין 2-4. יש כאלה אנשים ששינה בין 2-4 מבחינתם זה אלוהים, יש כאלה. לא, אין דבר כזה, יורג ובל יעבר. ממילא הוא אומר, תצעקו אחרי זה, אולי ישן צהריים, חכו עד אחרי 4. מחכים עד אחרי 4, פונים לנביאה הבעל, אלוהי הבעל, אין קול ואין עונה. אומר אליהו, עכשיו תורי, כן. הוא פונה לקדוש ברוך הוא ואומר, ענני, השם ענני. אומר את הגמרא בברכת ענני, שתרד אש מן השמיים, וענני שלא יאמרו מעסק שופין. וירדה אש מן השמיים ושרפה את הקורבנות ואת העצים ואת המים, את הכל. וכולם צעקו, השם או אלוהיקים, השם או אלוהיקים. כולם. אומרים חז"ל, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה, שלא נענה אליהו אלא בתפילת המנחה. ענינו כשענית לאליהו בהר הכרמל, התפילה של אליהו בהר הכרמל. קידו שם שמיים שאין כדוגמתו. איך שנגמר העניין, אומר אליהו הנביא לאנשים שלו, תפסו את נביאי הבעל, איש אל ימלט מהם, תתפסו את כולם. ויתפסו, ויורידם אליהו אל נחל קישון, וישחתם שם. אומר אברבנאל, לא כתוב וישחתום, כתוב וישחתם. אליהו הנביא שחט 450 איש, אחד אחרי השני. מאיזה דין יש חיטה? זה לא מארבע מיטס בזדין. איזה זה? כולם דנים מאיזה דין זה. עיר הנידחת, לא עיר הנידחת, לא ניכנס לסוגיה. בכל אופן, אליהו הנביא, כך כותב אברבנאל, הרד"ק אומר לו, הוא אמר לאנשים לשחוט. אומרים המפרשים שם בספר מלוכים, למה הוא שחט אותם? אמר אליהו, אני בגלגול הקודם הייתי פנחס. פנחס הוא הרג את זמרי לבד, אני ההמשך של אליהו, אז אני הורג את נביאי הבעל והשרה לבד. הלך והרג 450 איש. לחאורה, אחאב רואה שהוא שוחט 450 נביאי בעל, הוא לא אומר אף מילה. אחאב ש-450 נביאי בעל ליוו אותו בדרך הלוך, הם היו המלווים שהלכו לפניו. עכשיו בדרך חזור כבר אין לו לאימי לחזור. למה אין לו אימי לחזור? כי 450 נביאי בעל שהלכו לפניו בקרקרה, הם כבר לא בין החיים. אבל היות ואחאב צעק השם הוא האלוקים, השם הוא אלוקים, והוא אפשר לאליהו הנביא לשחוט את 450 נביאי הבעל, אומר אליהו, מה עשה תשובה? הוא אפשר לי לשחוט את נביאי הבעל? אם ככה עכשיו הוא לא ילך לבד הביתה, מה אני אעשה? ויד השם הייתה אל אליהו וישנס מותניו וירץ לפני אחאב עד בואו ישראלה. עכשיו תבין למה הוא רץ לפני אחאב. בהלוך הרצו לפניו 450 איש, אחרי שהוא שחט אותם, אין מי שירוץ, אין זה מכבודו של מלך לחזור הביתה לבד, אז הוא הלך לפניו. רבותיי, אם ככה אנחנו עכשיו יכולים להבין היטב. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי. למה? בקנאו את קנאתי. פנחס עשה שני סוגים של קנאה. הקנאה בזמרי בן שלו היה קנאה של גילוי הרויוס, והקנאה בהר הכרמל היה קנאה של אבוי דזורי. אז יש כאן שני סוגי קנאות. ש...
שואל הקדוש ברוך את אליהו שם במערה, מה לך פה אליהו? אומר לו אליהו, כנו קינתי, קינה אחת קינתי בשיטים וקינה אחת קינתי בקרמל, אז זה כנו קינתי שני קנאות. למה צריך שני קנאות? אני רוצה לגעת בנקודה שהנקודה הזאת תסביר לנו יסוד נפלא. חז"ל מלמדים אותנו שקנאה אמיתית זו קנאה שהיא גם לעבודה זורה וגם לגילוי עריות. קנאה אך ורק לדבר אחד, זה עדיין לא מוכח שזה קנאה אמיתית. למה הכוונה? פנחס, אומר הקדוש ברוך הוא, בשעה שמלאכי השרת ביקשו לדוחפו, אומר הקדוש ברוך הוא, הניחו לו. למה? קנאי בן קנאי. מה זה קנאי בן קנאי? אומר רש"י, הוא בן של לוי שקינה במייסדינו. זאת אומרת שתחילת הקנאות של לוי התחילה במייסזנות. לוי הקנאי האמיתי התחיל בזנות. איפה זה התחיל בזנות? במייסדינו. הכזונה יעשה את אחותנו? יש לך קנאי בן קנאי. אבל לוי המשיך את מייסי הקנועס. איפה לוי המשיך את מייסי הקנועס? בחטא העגל, בשעה שמשה רבינו שאל מי להשם אליי, מי בא אליו? שבט לוי. אם אתה כזה קנועי שימן, שימון ולוי אחרי דינה כאלה קנועים, אז למה שמשה שאל מי להשם אליי? לא בא שימן. זאת אומרת ששימון לא הוכיח שהוא קנאי אמיתי. כי קנאי צריך להוכיח בשני דברים, בקנו את קינתי, קנו קינתי, אבוי דזורי וגילו הרויוס. שמעון הוכיח רק בדבר אחד, הכזונה יעשה את אחותנו, שמעון הולך והורג את שכם. כשהגיעו לאבוי דזורי, שמעון לא עשה שום דבר, שמעון ישב בשקט ביחד עם כולם. אומרים חז"ל בספרי, לוי לקח הלוואה ופרה. שמעון לא רק שלקח הלוואה, הוא לקח הלוואה ולא פרה, הוא לקח עוד הלוואה. שמעון קינה בשיטים, וכשהגיע זמן הפיראון, איפה בעגל, הוא לא פרה. ולא עוד, אלא שזמרי בן צלוע, אתה עוד פעם מה יצא. רבותיי, אם קינה צריכה להיות קינה מושלמת, גם בגילוי עריות וגם בשפיכות דמים, אנחנו יכולים להבין עכשיו דובר ניפלו, שכותב אותו הרמ"א מפנו בעשרה מאמרות. כותב הרמ"א מפנו, מה עשו שמעון ולוי אחרי דינה? נודע להם שלקחו את דינה משכם בן חמור. מופיע שכם בן חמור וחמור אבא שלו, מופיעים בני שמעון ולוי ואומרים, בואו נעשה ביחד הסכם שלום, פרנסה. אומרים לו שמעון ולוי, אין מה לדבר, בלי ברית מילה אין שום יחסים, אין יחסים, אין מסחר. באים חמור ושכם ומשכנעים את כל תושבי העיר, כדאי לכם, יעשו איתנו עסקים, יעקב ובניו הם אנשים גדולים, אנשים סוחרים, אל תשאלו, חלקת קבר אחת בחברון שילם יעקב ערמה של זהב, 600 אלף כלבים שומרי עדרו של יעקב, טייקוני נדלן, אלה אנשים מיליונרים, כדאי לכם לעשות איתם ביזנס. יש רק בעיה קטנה, הם רוצים ברית מילה, אבל גם זה כדאי. למה? אדמותינו ניתן להם ואדמותיהם ניקח לנו. דמגוגיה. בנותיהם ניקח לנו, יש לו בסך הכל אחת וכבר לקחתם. איזה בנותיהם ניקח לנו? אחת יש לו, את זה כבר לקחתם. אבל מה אכפת לו? אף אחד לא יודע מה הולך שם, יכול למכור, זה סיסמת בחירות, למה לא? כולם נימולו. באים שמעון ולוי ביום השלישי ביותם כואבים, שוחטים עיר שלמה, עיר שלמה שוחטים. מה יצא כנועס? הכזונה יעשה את אחותנו? מגיע שמעון לדינה, אומר לה בואי תצאי. אומרת לו דינה, אני לא יוצאת. מי התחתן איתי? שואל לדינה, אני מעוברת, ממני עכשיו אסנת אמורה ללדת, אמורה להיוולד, מי התחתן עם אחת שנבהלה לכנעני? אומר לה שמעון, אני אקח אותך, אני אתחתן איתך, תצאי החוצה. שמעון מתחתן איתה, מי נולד? אומרת התורה בפרשת ויחי, שאול בן הכנענית. אומרים חז"ל, מי זה שאול בן הכנענית? זמרי בן צלו. זמרי בן צלו נולד מהנישואים של שמעון עם דינה שיצאה משכם. איך יצא דבר כזה?
איך יצא דבר כזה, שמעון הרי לשם שמיים מתכוון להוציא אותה מתוך הידיים של שכם? אז איך יוצא דבר כזה? אם אנחנו רואים יוצא דבר כזה שיצא שאול בן הכנענית, אומרים חז"ל, מי זה? זה זמרי בן סלו שיצא מדינה שנבעלה לכנעני. נוכל להבין יסוד נפלא. קנוי נבחן בשני דברים, גילו הרויס ואבוי דזורי. אדם שעומד במבחן בדבר אחד ולא עבד באבוי דזורי, זה עדיין לא מוכח שהוא קנאי אמיתי. שמעון עמד למבחן בשיטים, עמד למבחן בדינו בשכם, אבל לא עמד למבחן בחטא העגל. לוי עמד למבחן בשני המקומות. אז לוי עמד בחטא של דינו ולוי עמד בעגל. אם ככה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, אתה רואה קנאי חדש? הקנאי הזה הוא קנאי בן קנאי, הוא כבר עמד במבחן בשני הקנאות. הוא בן של לוי שכינה במייס דינו, והוא בן של לוי שעמד במייס העגל. אז הוא קנאי בן קנאי משני זדדים של קינו, קינו של הרייס וקינו של זנות. אנחנו רוצים לראות למה זה ככה, כי בשני המקומות שמופיע המילה קנאה מופיע בארייס ובאבוי דזורי. אומרת הגמורה במסכת אבוי דזורי דף נ"ה, שואל אגריפה שר הצבא את רבן גמליאל, כתיב בתוירסכם, כי השם אלוקיך אש אוכלהו אל קנה, כלום מתקנה אל החכם בחכם, גיבור בגיבור, עשיר בעשיר. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מקנה באבוי דזורי? אבוי דזורי, עשיר מקנה בעשיר. שמעת פעם שעשיר מקנה בעני? אין דבר כזה. חכם מקנה בחכם. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אל קנה על אבוי דזורי? במה הוא מקנה? לעץ ואבן? אמר לו, אם שואל לך משל, למה הדבר דומה? לאדם שנשא אישה על אשתו. אחד הביא עוד אישה לפני חרם דה רבנו גרשום, הוא לוקח עוד אישה. אם חשובה מהאישה הראשונה, אז האישה הראשונה לא מתקנת. אם הביא אחת יותר חשובה, הוא לא מתקנת. אבל אם הביא אחת יותר גרועה ממנה, אומרת, מה בשביל זה הבאת את זה? מה אתות הבאת? מה היא שווה? מה שייך קינה? לומדים מכאן שהמושג של קינה שייך באבוי דזורי ובנישואים. בעל שמקנה לאשתו מביא מנחת קנאות, קנאה שייך בשני דברים, אבוי דזורי וגילו הרויוס. אם ככה, שמעון שלא עמד במבחן בניסיון הנוסף שהיה בחטא העגל, לא עמד, כשמוישה רבינו שאל מי להשם אליי, רק לוי בא. לוי הוא מושלם, הוא קנאי בן קנאי, יש לו שני קנאויות, יש לו קינו אחד במייס דינו וקינו אחרת בעגל. שמעון לא עמד בניסיון, שמעון קינה אך ורק בגילו הרויוס. במה יסדינו? כשהגיעו לעניין של העגל הוא לא עמד בזה. אם הוא לא עמד בזה, סימן שהוא לא קנאי אמיתי, חסר לו בקינה האמיתית. באים השבטים לפנחס ואומרים לו, ראיתם בן פוטי זה שפתאום אבי אמו הגולים אבוי דזורי? אז מה הוא מקנה? הוא מקנה במייסה הזה של שיטים. למה הוא לא מקנה? כי אבוי דזורי לא מפריע לו. אומר הקדוש ברוך הוא, הניחו לו, האיש הזה הוא קנאי בן קנאי, הוא שייך לשבט לוי, הוא קינה במייסה דינו וקינה בחטא העגל, הוא קנאי אמיתי. אומר הקדוש ברוך הוא, גם פנחס הזה הוא קנאי אמיתי, רק עדיין הוא לא יכול לבוא לידי ביטוי הקנאות שלו. למה? כי הוא בחטא העגל לא יכל לעשות כלום, אבל אתם תראו, כשיבוא לידי ניסיון הוא ימשיך את המורשת של שבט לוי, גם קנאות על גילוי הרויס וגם על עניין של אבוי דזורי. אומר הקדוש ברוך הוא, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מאבני ישראל בקנאו את קנאתי. הוא התחיל את הקנאה כאן במעשה שיטים וימשיך אותה בהר הכרמל. בהר הכרמל הוא מקנא על אבוי דזורי, כאן הוא מקנא הגילו הרויוס. כשהקדוש ברוך הוא פוגש את אליהו הנובי במערה, הוא שואל אותו, מה לך פה אליהו? אומר לו, קנאו קינאתי, אני קנאי מושלם גם בגילו הרויוס וגם באבוי דזורי. אם אלה פני הדברים, נוכל להבין עכשיו יסוד נפלא. אנחנו בכל מוצאי שבת, מי שנוהג לאכול סעודה רביעית, יש זמירות. זמירות. מזכירים שם את אליהו הנובי, אני לא ספרתי, אבל שם בצדדים כתוב 130 פעם. כך כתוב. מה מזכירים את אליהו הנובי? מה יש באליהו הנובי?
התשובה פשוטה מאוד, אנחנו אולי נדבר על זה בשבוע הבא ביתר הרחבה. התשובה הידועה והשגורה, היות וכתוב בחז"ל של יו הנובי לא בא במוצאי שבת, בערב שבת, כי הוא לא בא לגול, כי בערב שבת כולם עסוקים בהכנות לשבת, אז הוא לא בא לבשר על הגאולה ביום שישי. אם הוא לא מבשר על הגאולה ביום שישי, אז מוצא שבת, שיוצא שבת, אומרים אליהו יבוא לבשרנו, מעכשיו אתה כבר יכול לבוא. לא נכנס לבאר את הגמרא הזאת, הגמרא הזאת זה פלא עצום. אפשר לחשוב שיהודים לא יוותרו על הקיגר בשביל אליהו הנביא. הם טרודים בשבת, אפשר לקנות בשטייסל אוכל מוכן לשבת, אם משיח יבוא, אין בעיה, כי כל הכניסה לירושלים תהיה מאבני אקדח. אז מילא הכל יהיה ביהלומים, אז אם יחסר למישהו יכול לקחת אשראי, שטייסל נותן את האשראי על אחריותי. באותו רגע של יו הנובי בא, הכל, כתוב, הוא לא בא בערב שבת, הוא לא רוצה להטריח, כולם עסוקים בהכנות לשבת. לא נעסוק בזה עכשיו מהפשוטה של גמרא, אבל זה מה שכתוב. מויצה שבת, מויצה שבת, רגע שיצא שבת, הוא מליאור, אתה יכול לבוא, יצא שבת. טוב, אלה הדברים שכתובים. אומרת צודק יסוד נפלא. אליהו זה פנחס. פנחס עצר את ההתבוללות הראשונה בעם ישראל. עם ישראל יצא ממצרים אחרי 210 שנים. אומרים חז"ל, גן נעול אחותי קלה, גן נעול מעיין חתום, אומרים חז"ל, 210 שנים, אחד לא חטא בארייס. אחד לא חטא. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא הוסיף להם, ה' וי', החנוכי, הפלואי, חותמת של הקדוש ברוך הוא, י"ק, אני חותם שכולם בסדר. אחת חטאה, הוא פרסמה הכתוב, שלומית בדברי. כולם זקים כבדולח. עם ישראל יוצא ממצרים כתור בחטאי עריות. יוצאים ממצרים, עושים עגל. רק 3,000 איש הרוגים. הרבו ושובו משאר המחנה, והרגו איש את ריהו ואשת אחיו ואשת קרובו, 3,000 איש. עגל 3,000. הולכים לזנות בבנות מואב, 24,000. מה קרה? מה קרה? אם שם בעגל, אם משיטים 24,000, בעגל 500,000. מה זה פרופורציה לחטא של הבועל הרע מסקנו עם פויגים בוי? אומרים כולם את התשובה הפשוטה. חטא העגל היה חטא פנימי בעם ישראל. היה חטא סגור. החטא הזה בשיטים פעם ראשונה שעם ישראל יצא לחטוא עם אומות העולם. היציאה החוצה עם אומות העולם, הדבקות עם אומות העולם, זה החטא החמור ביותר שיכול להיות. להידבק באומות העולם, בא פנחס והרג את זמרי בן סלו, אז מה הוא עשה? הוא עצר את ההתבוללות. אומר רב צודק, לכן אחרי שאתה אומר, המבדיל בין קודש לחוי, בין אויר לחוישך, בין ישראל העמים, מי הראשון שעשה את ההבדלה בין ישראל העמים? אליהו הנובי. לכן במויצי שבס, תשאיר לליהו הנביא את השיר. למה? כי השיר שייך לו. הוא זה שעצר את ההתבוללות של עם ישראל לבנות מדיין. אם ככה אנחנו יכולים להבין טוב מאוד, ובזה נסגור את הקצוות. כותב הילקוס הראובני בפסוק האחרון בפרשת בולוק, והיו המתים במגפה 24,000. איזה 24,000? כותב הרמה מפנו בעשרה מאמרות. הם 24,000 תושבי שכם שהרג אותם שמעון. שמעון ולוי אחרי דינה עברו משער לשמה והרגו את כולם. כמה היו המתים? כותב הרמה מפנו, 24,000. אז למה בשבט לוי לא מת אף אחד? התשובה פשוטה מאוד, כי לוי היה קנאי אמיתי. לוי קינה את הקנאות המושלמת גם במייסדינו וגם בחטא העגל. שמעון היה קנאי רק במייסדינו, בחטא העגל הוא לא היה מושלם. אם הוא לא היה מושלם בחטא העגל, פירוש הדבר שמה שהרגת שם 24,000 זה היה שלא כדין. למה הרגת אותם? הקנאות שלך היא לא קנאות אמיתית. אם הקנאות היא לא אמיתית, אותם 24,000 שמתו ימותו משבט שמעון 24,000. כותב רש"י בפרשת השבוע שלנו, פרשת פנחס, כל ה-24,000 שמתו כולם משבט שמעון. אם ככה אנחנו יכולים להבין, בכל תפילה שאנחנו מתפללים בערב יום כיפור, התפילות שאנחנו מבקשים בתעניות, רחמונה איתקר לון כנאוסי דפנחס כנועה, מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיחוס עלינו וירחם עלינו בזכות הפנחס כנועה. אבל פנחס כנועה ממשיך להיות אליהו הנביא.
אליהו הנביא התפקיד שלו להיות גם מבשר הגאולה. בקנו את תינוסי בתויכוי, הנני נותן לו את בריתי שלום. החיים והשלום הייתה איתו, אומרים חז"ל. הוא גם יזכה להיות מבשר הגאולה, כמו שכתוב בפרק דרבי אליעזר. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא. אנחנו ביום שלישי מתחילים את שלושת השבועות. כולנו תפילה לקדוש ברוך הוא, שישלח לנו עוד בקורם ממש את משיח צדקנו, ואליהו יבוא לבשר לנו על הגאולה במהרה ביומנו אמן. אביך מן הקש אומר אותה הקדוש ברוך הוא לזעקו את ישראל, לפי כך יבואו מצוירו מישראל, שנאמר, אדוני חופץ למעשית כל ידי, צוירו בידי.